כמה יוצא לנו לחשוב על נתינה, על עזרה, על לשמח מישהו. בכל תוכנית אני אפגוש ילד או ילדה שרוצים לתת מעצמם, למען מישהו אחר. בכל 7 שנים מתרחשת שנת שמיטה. שנה בה אנחנו מציבים את הנתינה במרכז. בלי לחשוש, בלי להתבייש, נותנים מכל הלב. נותנים כדי לתת. נותנים כי זה מה שבני אדם עושים. והיום זה הזמן להיזכר שאפשר לתת לא רק לחבר או לשכן או לאימא, אלא גם לבעלי החיים האהובים שחיים סביבנו. אני בדרך לנתניה. לא רק כי זה נשמע כמו נתינה, אלא כדי לפגוש את רוני בן חוש, ילדה מקסימה ששלחה לנו סרטון על נתינה לבעלי חיים, ובייחוד לכלבים. אבל לפני שאני מפרטת על זה, בואו נכיר את רוני. קודם כל, יש לה שם יפה שאין דברים כאלה. היא מאוד אוהבת בעלי חיים, ויש לה כלבה שקוראים לה ג'סי. רוני היא מאוד מאוד יצירתית, והיא בעצמה עיצבה את החדר שלה, ולא רק את החדר, גם את הסלון. וואו, איזה הורים מגניבים. שלי לא היו נותנים לי לעשות את זה, נגיד. רוני כותבת יומן, וחסר לה שהיא לא תכתוב על המפגש שלנו, אוקיי? אוקיי. רוני מאוד מאוד אוהבת לרקוד, ובעיקר ג'אז. אני הולכת לבקש ממנה שתלמד אותי כמה תנועות. וזה הכי מגניב. רוני יודעת שפה נוספת. לא אנגלית, לא ספרדית, שפת הסימנים. בואו נכיר את רוני בן חור. היי, שמי רוני בן חור, אני בת 10.5 מנתניה. מה שאני אוהבת לעשות מנתניה. תמיד אהבתי בעלי חיים, ולכן בחרתי בנתינה שלדעתי היא מאוד חשובה להתנדב בעמותת SOS. אני מתכוונת לעשות יום לימוד ב-SOS, להזמין כמה שיותר אנשים ולעשות כיף לכלבים ולאנשים המוזמנים לעמותה. יש לי כישרון עיצוב, ואני מאוד רוצה לבצע אותו במיוחד לעמותה, לומר קשת להם את המקום בציבוריות, וגם לגרום לכלבים קצת להרגיש שמחה וכיף. כי בהחלט מגיע להם מאוד על כל ההתעללות וכל מה שהם עברו, וגם קצת לקבל אהבה מאנשים אחרים שבאמת רוצים לאמץ. רוני אוהבת לשיר. ככה, קוראים לה רוני, היא אוהבת לשיר. אולי אני הולכת לפגוש את עצמי? זו ג'סי. שלום, ג'סי. איזה חמודה. טוב, יש כאן סלון ממש יפה. תודה. מה, את אוהבת לעצב? כן, מאוד. איך את יודעת מה את רוצה? מה את... איך לא כל הסלון ורוד? אני חושבת מה הדעות של המשפחה שלי, וגם חושבת מה הכי מתאים לנו ולבית, ואז אני באה איתם לחנויות ומוזרת להם. כן, אני רואה את אימא שלך מהנהדת פה, שהיא יודעת שיש לך טעם. לגמרי. איך את? סומכים עלייך פה. עליי לא היו סומכים ככה. אז אולי תלך לראות את החדר שלך. אוקיי. זה החדר. איזה חדר מקסים. הצפתי גם את הארון, ואת שתי אלה בחרתי, וגם את השולחן, את השידה. זה מדבקות שקניתי, ואת המטלים. בואו נתשמעי, הלוואי אליי. את רוצה לבוא לעצב לי את החדר? בבקשה, אני צריכה את העזרה הזאת. כן. טוב, סגור. אז מה אנחנו הולכות לעשות היום? אנחנו הולכות לעשות יום אימוץ ב-SOS. מה זה SOS? זה עמותה שיש שם כלבים שעברו התעללות, ומעודדים אימוץ, שיאמצו אותם. ואיך את... מכירה את זה? את מתנדבת שם. מתנדבת שם? כן. באופן קבוע. כן, באופן קבוע. אני נהנית מזה. רגע, זה הקישוטים? כן. מה, תראי לי? את זה אני הכנתי. מה זה? זה לשים מעל לכל כלב, ואז לרשום את השם של הכלב, ואז ככה מי שרוצה לאמץ אותו, יכיר אותו. וואי, איזה רעיון מקסים, טובי? שלום, אני רוצה חום ואהבה. אמצו אותי. גדול. מה עוד יש לך שם? זה הולך להיות על העצים, וזה כל מי שבא מקבל סוכריה. ואני חושבת שיש לך רעיון מקסים. אז בואי ניקח את הדברים וניסע ל-SOS לקשט. יאללה. ויצאנו. איזה בואי. איזה
מטפלת בה? אני נותנת לה אוכל ומים, אני מוציאה אותה כשאני באה הביתה, ואני אוהבת אותה. ואת חושבת שזה טוב לילדים שיהיה להם בעלי חיים? כן, אני חושבת שזה מאוד טוב. למה? כי אם נגיד יש ילדים שחוזרים מהבית ספר עצובים, אז מחכה להם כלב בבית שיבוא ולהקיק אותם. ותמיד הכלבים אוהבים את הבעלים שלהם, וזה כיף לראות כלב בבית שאתה אוהב. אז מה את אומרת, שנלך לשכנע עוד ילדים לאמץ כלבים? כן. יאללה. ג'סי, תשמרי על הבית, שמעת? ועל הסלון המעוצב. ביי. תראי לי פה, תסבירי לי קצת, מה בעצם את עושה? אני מטפלת בהם, ונותנת להם המון המון אהבה. ומאיפה בעצם הכלבים מגיעים? מהרחובות. מביאים אותם לפה, שימצאו להם בעלים אמיתיים. הנה, דפנה מהעמותה. שלום, דפנה. נעים מאוד, אני רוני. נעים מאוד. מה את יכולה לספר לנו על SOS חיות? זאת עמותה שקיימת כבר הרבה מאוד שנים, אחת הוותיקות בארץ. כן. והיא מצילה הרבה מאוד כלבים וחתולים. וזה עובד? משפחות באות ומאמצות? משפחות באות ומאמצות, וזו החלטה כבדת משקל, אבל זה עושה מדהים בכל בית שכלב נכנס. למה? לכל בני המשפחה. וילדים לומדים לתת ולדאוג לאחר ולדאוג לזולת. הימי אימות שלנו בנויים על המתנדבים שלנו והרבה מאוד על הילדים, ורוני היא אחת מהילדות האלה. אז נלך לקשת? יאללה. אני גם רוצה לראות את הקישוטים היפים שלך. גם זה יעשה טוב לכלבים שנצא החוצה לשמש והכל. יאללה. ביי דפנה, תודה רבה. ביי. ביי. איזה יפה זה יהיה. אז מה את אומרת? איפה נעשה מה? רגע. רגע. הם בטוח יאמצו אותם. אתם מוזמנים. וזה פליירים שהיא עצבה, אוקיי? איזה יופי. את יכולה לבוא לראות ולאמץ. היי, שלום, אנחנו רוני ורוני. אנחנו עושות פה יום אימוץ ב-SOS. היא עושה, יופי. ואתם יכולים לבוא. וזה הפליירים שהיא הכינה. תודה רבה. טוב, אז נתראה. אוקיי. ביי. ביי. אנחנו עושים יום אימוץ לכלבים. ממש שם בגינה הזאת. תודה. ביי. רוני, הבאתי קצת עזרה. מי אלה? הם חברים שלי מההתנדבות שבסוף. אתה תעזור לנו לקשט? כן! יאללה, בואו נעבוד! עשינו עבודה טובה, ואת מרימה פה אופנינג חבל על הזמן. תודה. ובגלל זה הכנתי לך איזושהי הפתעה, שאני חושבת שתשמח אותך. רוצה לראות? כן. ביי, תראי.
שלום לך, רוני, מה שלומך? שמעתי שאת ילדה חמודה ומקסימה, ושמעתי שאת מתנדבת כבר שנים בעמותת SOS חיות. אז כל הכבוד לך, צדיקה אמיתית. באמת שכמו שאת עוזרת לכלבים למצוא להם בתים, אז ככה, גם אני, זה פעם אחת כשהייתי בן, אני חושב, בן 9, הסתובבתי בשכונה שלי ופתאום שמעתי קולות של גורים, של גורי כלבים בוכים. וראיתי שהקולות האלה מגיעים מאתר בנייה סמוך. נכנסתי לשם, למרות שהיה אסור לי להיכנס לשם. מצאתי את הגורים בתוך ארגז, לקחתי אותם אליי הביתה, לקחתי אותם לבית חולים הווטרינרי של אבא שלי, ומשם מצאנו להם בתים. והיום הם כלבים גדולים וחמודים ומקסימים, אז אני מוסר לך דש, ולכל אלה שעושים עושים טובים, נשיקות. אתה שמח אותך? מאוד. אתה אוהב את דניאל מורשת? כן. כן, הוא חמוד. טוב, אז עכשיו אחרי שהעלינו קצת האנרגיות, נלך להפנינג? כן. שלום, מה שלומכם? בסדר. אתם חושבים לאמץ את הכלב הזה? כדאי לכם לאמץ אותו, נכון, רוני? כן. תגידי להם למה. כי כשאתם באים הביתה הוא קופץ עליכם, וזה כיף לטפל בכלב, זה לא... זה כיף. אנחנו תהינו. מה את חושבת על אימוץ כלב היום בתוך כל ההפנינג הזה? עד שראיתי אותו אמרתי לא. אבל כשראיתי את החמוד הזה, אני חושבת שכן. כן? מתחילה להשתכנע. כדאי לכם. טוב, תשקלי את זה ברצינות. טוב, אולי תשכנעי גם את ההורים שלי. מעולה. טוב, ביי. מה קורה? אנחנו מתחילים לחשוב עליהם. את כן, מתחילים לחשוב על אלימות? אנחנו עוד מתלבטים, אנחנו יודעים שכלב במשפחה זה עוד בן משפחה. אז זו החלטה גדולה. זה כמו להביא עוד ילד. נכון. אבל מצד שני זה המון שמחה לבית, זה אהבה לכל החיים. באמת, את צודקת שזה כמו להביא בן משפחה, וזה נותן קצת יותר צבע למשפחה. אז אנחנו נדון בינינו. תחשבו. להתאים לאמץ, כי זה מחויבות לכל החיים, לתמיד. לא מוותרים. אם מאמצים, לא מוותרים. נכון. יופי, תהנו. תודה. שלום, מה נשמע? בסדר. נעים מאוד, אנחנו רוני ורוני, נראה לי נפגשנו גם קודם. נכון, היי, היי רוני. היי. זה דן. היי דן, היי מאוד. מה אתם חושבים בנוגע לאימוץ? אנחנו מסתכלים עליו ואנחנו מתלבטים בין זה ובין זאת. אז אתם בטוח רוצים לאמץ? נראה לי, כן. מה ההתלבטות? איך בוחרים? ושהם כולם כאלה חמודים. אולי תתחילו לראות את הכלב השני ואז תראו את מי אתם באמת רוצים. אוקיי. בואו נראה. שלום. זה דן, והוא מתלבט אם לאמץ את הכלבה הזאת. היא מאוד רגועה. כן. נראה לי שהיא בחרה אתכם, היא בחרה אתכם. כנראה ככה. יא, אתם הולכים על זה? אתם תאמצו אותה? רוני, את קולטת? כן. את קולטת שקודם פגשנו אותם, נתנו להם פליירים, הזמנו אותם, ועכשיו הם יוצאים כלב. כן, זה כיף. כיף לראות את זה. זה מרגש אותך? כן, מאוד. תודה רבה, רוני. בבקשה. עזרת לך. אנחנו חשבנו על זה הרבה זמן, ואני לא הסכמתי. אבל מה קרה? ראינו את וי. אנחנו קראנו לה וי בגלל שיש לה פה. וי, ככה. היי, רוני, את מקבלת מאיתנו תעודה מעמותת SOS חיות. תודה. שכתוב כאן כמה נקודות על אחריות, על מסירות, על אמינות ונתינה. וזה כל מה שאת בעצם, נכון? תודה רבה. ואני ממש נהניתי פה לעשות את הנתינה הזאת, ואני מקווה שזה יהיה עוד הפעם, כל זה. תודה. כיף. זה היה כיף לראות את הפרצופים של הכלבים ושהאנשים שאימצו הם שמחים. פשוט חשוב לי שיאמצו כמה שיותר ושלא... אני לא רוצה לבוא לפה ולראות כלבים מסכנים. אני רוצה שרק יאמצו אותם. רוני, תודה רבה על היום. היה לי הכי כיף איתך בעולם. את פשוט גוש של קסם. ובאמת לימדת אותי על נתינה ועל אימוץ כלבים וכל מה שקשור לבעלי החיים. ואתם שם בבית, תזכרו שנתינה היא חשובה גם למי שלא יכול לבקש אותה ולהגיד עליה תודה. נתראה ביום אימוץ הבא. ביי. ביי. כל מה שרציתי כלב.
אפילו כלב מסכן וקטן, אפילו כזה שאוכל רק עשב, העיקר שיתבח ויהיה נאמן. או כמה שרציתי כלב, אפילו טיפש וסעיר ונמוך, תמיד שביקשתי אמא אמרה לי כלב עושה, עושה רק לכלוך. או כמה שרציתי כלב, כמובן שאחי כלב זה גם בולדוג הייתי לוקח, תכף אפילו מפודל הייתי מתלהב. או כמה שרציתי כלב, רק כלב ביקשתי כל הזמן, בכל ערב התפללתי לכלב, ואבא הביא לי חתול קטן.